רואים ואומרים, וואלה, איך? הרי זה לא יכול להיות, כי זוכרים אותי מהצבא. הייתי מה זה שמנה, בתור עונש קיבלו להקיף אותי 3 פעמים. חבל, הייתי מביאה לכם תמונות שלי מהצבא. רואים את כולם, עומדים 2 שורות ראשונות, זה אני. אך, מה זה הייתי שמנה בצבא? ונורא רציתי לרזות, לא יודעת, לא שאין לזה מעלות, אני יודעת, תראו, בחורה סמנמונת יכולה להניק לגבר צל בקיץ ופוך בחורף. בצבא יכולתי לצאת בו זמנית עם 2 חיילים ואחד לא ידע על השני. אבל אני רציתי לרזות, רציתי, היה הורס אותי שבכל שדה תעופה אומרים לי, סקוזמי, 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 what do you have in your baggage? אני אומרת, this is mine. We go together. איך הוא יכול לדעת אם זה בא 10 דקות אחריי? אני נכנסת לחדר ו10 דקות אחר כך זה בא לבד משלו עם מוניציפלי. זה כבר לא סיליקון, זה הליום. מה לא עשיתי בשביל לרזות? אני כבר עליתי והרדתי יחד בקריירה שלי איזה 400 קילו. תראה פה את הפליסה. ג'וני, גיטרה, ג'וני, גיטרה, ג'וני, גיטרה. שקשוקה. מה, תגידו לי דיאטה שפה גבר או אישה עברו ואני לא עברתי. אמרתי למשל, דבר ראשון, אני יכולה להתחיל עם הפריחיות של האורז. הפריחיות של האורז, דבר טוב. מה? הפריחיות של האורז, עם החתכות האורז הזה. זה דבר טוב, זה דבר טעים. אתה אוכל את זה, אבל זה נתקע לך פה. פה. שני אנשים צריכים להיות בחדר, אחד אוכל והשני מוריד לו את הזבל הזה. כי אולי אני אנסה את המג'יק הזה שכולם אמרו לי זה משהו משגע, זה חדש, זה רק 120 קלוריות, כתוב אתה שופך על זה מים רותחים ואתה אוכל את זה כמו שזה, שפכתי מים רותחים, הכנסתי לפה, כבר לא יכולתי לדבר, לא יכול לא לבלוע ולא להקיע בצורה כזאת, ובעלי בא אמר לי מה קרה לך, אמרתי לו אתה לא רואה שאני לא יכול לא לדבר, אתה לא מה אלה מה אלה, הסתכל עליי אמר לי מותק אכלת את זה עם הקלקל. אז מה אמרתי אולי אני אנסה מרזת מורית. המרזת מורית הזה עושה לך כזה תיאבון, התמונות בעיתון מטריפות. למה? מצד שמאל בתמונה עומדת בחורה, בחורה קובה, עומד קובה, בייגלה בייגלה שוחד קטנה עומדת עם החיוך הזה של הילדה של קלינטון. ובעמוד משמאל, אותה בחורה, פתאום בלונדינית, גבוהה, עיניים ירוקות, נהייתה שרון סטון. אתה אומר, מה זה יכול להיות? יש הגיוני דבר כזה שהסום ההוא נהיה היא? יש, זה לא, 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 לא נשמע כדבר הזה. טיק טק, כתבתי להם, הם ענו לי, אני כתבתי להם, ענו לי, אני כותבת להם, הם כתבו לי, התכתבנו, כתבתי להם, כתבו לי, ואז הייתי באצבעות. כתבו לי וכתבו. אז עופר אמר לי, תאכלי סחוג. סחוג זה שורף את האוכל. בדיוק. בדיוק, אבל אתה לא יודע מתי זה יותר שורף, שזה נכנס או שזה יוצא. פלא שהתימנים דאר אורי קרא לבן, עם המתנאים שמחה. שבתי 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 פניתי לבבא סאלי, אמרתי לו יא בבא יא בבא תעשה לי נס, אמר לי עם כמה סוכר, ואשתו נתנה לי את המים הדיאטטיים שלהם, הדייט בבא ווטר, זה משגע. אתה שותה מזה 40 כוסות ביום ובלילה אתה שוחה בשלולית שלך שאתה לבד. אמרתי, אלוהים מה, למי אני אלך? אמרתי, אני אלך לדיאטניקנית, בחורה צרפתייה מקסימה, קוראים לה זיווה, אבל עכשיו, אחרי שהיא רזתה, קוראים לה חצי זיווה. אמרתי, אני באה ואני אנסה. באתי אליה, באמת נחמדה, כבר מכירה אותי, הייתי הרבה פעמים. היא אומרת לי, בוז'ור ציפי, סבא? כזה, הכל בסדר? אלה זנפון, אלה בבה, אלה בומבום, אלה בולבול, הכל זה. אמרתי לה, הכל בסדר, הכל בסדר. אמרתי, ואת? היא אומרת לי, התגרשתי. אמרתי, טוב מאוד, מגיע לו. הוא היה בוגד בה כל הזמן, היא בגדה בו פעם אחת עם מכבי תל אביב, אז זה... לא, לא הקבוצה, אוהדים, לא משנה, אבל... אבל... אמרתי לה, הלו, מה עושים, זיווה? Qu'est-ce qu'il faut faire pour la diète? אמרה לי, קודם כל ציפי, לפני הכל, את חייבת לסגור את הפה, פרמה לבוש. פרמה לבוש, ואת יכולה להכניס לפה אך ורק ורק ואך דברים קטנים.
קטנים, כמה קטנים. אמרה לי, ממש ממש קטנים, למשל, פטוט. גזר גם עדו. זיות. וטוט. טוט. אמרתי לה, מה עם איזה שניצל? בתוך לפון, בתוך לפון. אמרה לי, נו, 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 שתכף הבנתי שזה לא, אמרה לי, מותק שלי, ציפי, קחי את עצמך בידיים, תפסיק עם כל הז'אנק פוד, עם הבמבה, עם המזלי, עם המזלי, את חייבת, עם כל המקים, המקדונלד, המקדלית, את נראית כמו מקדיזל. תפסיקי, תפסיקי, זה הכל. מותר לאכול, בוקו ומנג'ה, בוקו דרסן, רסן, זה דבר טוב, זה דבר מרזה. חסה. אז דינים הירוקים, אתה אמר זה בעברית. חסה. אז זה שתי מילים בעברית. חסה. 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 עכשיו יצא לי הרש של אורן אמיר. חסה. היי גם כן, יש לה רש במילים שאין. שלום, אפשר שתגע. לילה טוב ובוקר טוב ובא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 ב
דה חסה. אמרתי לך חסה, בבוקר סלט חסה, בצהריים מרק על הבסה, ובערב איזה באסה עוד פעם חסה. וזה עזר לי, בוקרה פילמיש, משלפרות זה עוזר. אוכלות חסה ונשארות פרות. ועברתי דיאט, לקחתי את עצמי בידיים, הקשבתי כל מילה שלה. עברתי רק דיאט, דיאט מלאווח, דיאט שון ודיאט זכויותיך. הפסקתי לשים לב לבעלי, הנה בעלי, אני אומרת לו שאני בשומרי משקל. שהרופא בדק אותי ואמר שאני נראית נהדר. הוא אומר לי, ועל התחת שלך הוא לא אמר כלום? אמרתי לו, לא מתק עליך, לא דיברנו. מה? מה? השתדלתי, ובאמת ירדה לי הבטן לברכיים. אז אמרתי, מה, אולי חברות אמרו לי, רוצי, תעשי התעמלות, רוצי, תעשי שכיבות צמיחה. אני רצה, נשכבת על השמיכה ונרדמת. יום אחד אני רואה מודעה בעיתון, את רוצה חיי אושר לכי לחדר כושר, ובחיים לא הייתי שם. אמרתי, נותנת לי איזה צנש, מה יכול להיות? אני אקנה כל מה שצריך, אני אכנס לשם, אולי, אולי, אמרתי, זה הפתרון היחיד, מה יכול? וקניתי, ונעליים, וכל מה שצריך, ובאתי, ונכנסתי לחדר כושר, הכל מראות. מה? מכפיל את הטרגדיה. כל מיני חלקים בגוף שלך שלא ראית עד היום באים לך מכל מיני מקומות ואנשים בפוזות, אני לא יודעת, אני לא ראיתי דבר כזה. שכב שם אחד, אמרתי לו, סליחה, זה זקן או שאתה שוכב הפוך? מה, אתה מסביר לה? תראה לה בבית אחד על אחד. ומה, והקולות שאתה שומע, ופצצות, הכל, ומוזיקה, ויפיפיות. עמדה שם בחורה, מה זה יפה? אמרתי לה, סליחה? כמה זמן את פה? דיברתי אליה לברך, אמרה לי חודשיים. אמרתי, מה, נהיה ככה? אם אתה לי ככה עם הבגד הזה, מה זה החוט הזה? זה מוטורולה?